עם בנות, לא רוצות כבר לעזוב את המדריכות, כבר ששנים על שיבוצים אל החוצות, אין אחריות וכל היום הולכות מכות, אז במצב הזה צריך חוצניקיות. ביום ראשון, מתקננות את הקיצה מהחלון, 29/6 יהיה אסון, להיות סבם זה גם לא בזיון, בכל מקרה אנחנו שבט כישלון, לתלמנת אמרת לי פתאום רואות, צריך להתחנף סדרות הטעיות, לא לכולן יש כוח לנהל גנון, מזל שאלוהים ברא את הנחשון. חיים בנות, תראו אותה יצאה מהשיחה האישית, שחר קוראת לי זה אני עכשיו נושית, אני נכנסת ופתאום כולי חשש, אמן יתנו לי אלה שבט חדש, ואם לא זה אז מעלות מהפילים, ומסכימה להתפשר גם על נפתים, ולפעמים אין כוח לנהל גנון, מזל שאלוהים ברא את הנחשון. חיים בנות, תראו אותה יצאה מהשיחה האישית, שחר קוראת לי זה אני עכשיו נושית, אני נכנסת ופתאום כולי חשש, אמן יתנו לי אלה שבט חדש, ואם לא זה אז מעלות מהפילים, ומסכימה להתפשר גם על נפתים, ולפעמים אין כוח לנהל גנון, מזל שאלוהים ברא את הנחשון. אמן יתנו לי אליו החדשים, ואם לא זה אז מעלות מהפילים, ולפעמים אין כוח לנהל גנון, מזל שאלוהים ברא את הנחשון. שלי אומרים רק שיבוצים,